טוב, אז נעים מאוד, אתם מכירות אותי כבר. אנחנו בהרצאה על היחסים בין אחים, זו הרצאה קצרה ולעניין, קצרה וממוקדת, אני מקווה שהיא תהיה קצרה. השתדלתי לשים פה בעצם את כל הדברים החשובים לגבי מערכת היחסים בין אחים. כבר עשיתי קצת ספוילר גם בקבוצה וגם כן בעוד כמה מקומות, אבל בואו אנחנו נעבור בזריזות על מה שאני הולכת לעבור איתכם עליו. אז קודם כל על האבולוציה של היחסים בין הילדים. כלומר, איך מערכת היחסים בין הילדים מתפתחת לאורך הזמן. הדבר השני הוא המשולש, פה אני לא אספיילר לכם, אני אסביר לכם, זה בעצם לא אספיילר, אנחנו נגיע לזה. הדבר השלישי זה קנאה, איך נזהה אותה ומה עושים איתה. אני יודעת שזה נשמע שנורא ברור לזהות קנאה, אבל קנאה בין אחים היא קצת טריקית, אז אני כן רוצה להסביר איך באמת אנחנו מזהים קנאה ספציפית בין אחים, כי נראה טיפה שונה. אנחנו נבין איך הם מזהים אותה, וגם כן איך מתמודדים איתה ומטפלים בה, כי הרבה מהקנאה בין אחים הם בידיים שלנו. זה לא משהו גזירת גורל, נכון, תמיד יש את זה באיזושהי רמה, אבל אפשר כן לשלוט בה ברמה כזו או אחרת. והדבר האחרון, להתערב או לא להתערב, זו השאלה. הסימן שלה הוא בסוף, זה לא טעות, זה אמיתי. השאלה היא באמת, האם השאלה היא להתערב או לא להתערב? כלומר, אנחנו כל הזמן מדברים ביחסים בין אחים, האם להתערב או לא להתערב, עכשיו אנחנו רוצה טיפה לדבר על זה ולהבין, האם באמת השאלה היא אם להתערב או אם לא להתערב. אז אני מיד צוללת כבר לנושא הראשון, לאבולוציה של יחסים בין אחים. אז האבולוציה של יחסים בין אחים, כמו שאמרתי קודם, זה למעשה איך היחסים בין הילדים שלנו מתפתחים עם הזמן. זה איזשהו מודל שאני גיליתי שבעצם תוך כדי עבודה עם משפחות, וגם כמובן בהתבוננות על המשפחה שלי, הסתכלתי וראיתי שיש איזושהי אבולוציה על התפתחות מסוימת ביחסים, היא לא קו ישר, משהו שמתפתח, ומצאתי איזשהו מין מודל ממש לפי שלבים של התינוק, איך המערכת היחסים אותי בעצם מתפתחת. אז לפני שאני בעצם צוללת ממש להסביר את העניין הזה, הייתי רוצה להפנות עליכם שאלה, אם בא לכם לנו תענו, אם לא אני אענה לבד אחרי כמה דקות. מתי בעצם מתחילה מערכת היחסים בין האחים? אז השאלה היא, האם מהיום שהילד הגדול יותר נולד, האם היום שבו האמא בהיריון עם האח הצעיר, מהרגע שהתינוק נולד, או מהרגע שהתינוק מתחיל לתקשר. מה דעתכם לגבי זה? אתם רואים מישהו רוצה לנסות, לענות, להגיד? לדעתי עוד מההיריון. עוד מההיריון. אוקיי, אז אני כבר לא... נכון, את צודקת, זה מההיריון, אני טיפה אסביר את זה. הסיבה לכך היא פשוטה. כמובן שזה לא מהיום שהילד הגדול יותר נולד, כי כשאין אח קטן, אז אין מערכת יחסים בין אחים. כשהתינוק נולד, זה נכון שאנחנו כבר, יש איזשהו תינוק, ובאמת יש איזושהי מערכת יחסים כבר טיפה יותר שרואים אותה, שאנחנו רואים את האח גדול עם האח הצעיר, ורואים איזשהו קשר ביניהם. זה נכון, אבל זה לא מתחיל שם. וגם כשהתינוק מתחיל להתקשר, כמובן זה כבר ממש מאוחר, הילד כבר מכיר אותו, הילד הגדול לפחות, הוא מכיר ממש את האח הקטן, אז זה ברור שזה כבר מאוחר. למה זה מההיריון? כי בעצם כשאנחנו בהיריון, כשאנחנו כאימהות בהיריון עם האח הצעיר, אמנם לא רואים את התינוק, אבל הוא נוכח. הוא נוכח בתוך המשפחה, הוא משפיע על התא המשפחתי, בין אם ברמה המעשית של אימא שפתאום אולי ההיריון יותר קשה, אז היא פחות פעילה, כמו שהייתה רגילה להיות פעילה, אולי ברמה הנפשית גם כן קצת, ברמה של הכנות, ודברים שהאח הגדול הוא חווה אותם. הוא חווה אותם באיזושהי רמה, וזה משפיע עליו, וזה משפיע כבר אז על הקשר עם האח הצעיר. לכן, כשאנחנו מדברים על מערכת יחסים בין אחים, חלק בלתי נפרד מזה, זה גם כן העניין של ההכנה לקראת הלידה. ומתי היא מתחילה ואיך היא מתחילה. אני לא נכנסת לזה היום, כי אני רוצה שזה באמת יהיה ממוקד, ואני מבינה שזה לא מיועד לנשים בהיריון, זאת הרצאה שמיועדת להורים שכבר יש להם יותר מילד אחד. אם תרצו, אתם תוכלו לשאול בסוף שאלה לגבי ההכנה לקראת הלידה. אבל כן, אני הייתי רוצה שאנחנו באמת נדבר עכשיו על הדברים שהם יותר סביב אחרי שהילד נולד. אז מה בעצם המודל שעליו אני מדברת ושאותו בעצם בניתי? אז מערכת היחסים בין האחים משתנה עם הזמן. ואיך היא משתנה? כמו שאתם רואים, יש פה בעצם שלבים לפי הגיל של התינוק, שימו לב, של האח הצעיר. אגב, מערכת היחסים הזאת היא בדרך כלל נכונה בין הילד הכי קטן לתינוק. כלומר, אם יש לכם 3 ילדים, זה בין הילד האמצעי לתינוק.
האח הגדול הרבה פעמים הוא פחות מושפע, כי כבר יש איזשהו, הוא כבר קצת מכיר, וגם כן הוא כבר חווה את זה פעם אחת, אלא אם כן הוא ממש ממש צעיר, וגם כן אם הוא כבר לא היה ממש צעיר, הוא כבר במקום אחר במשפחה. הילד הקטן הוא בדרך כלל מי שהתינוק תופס לו את המקום, ולכן בדרך כלל מערכת היחסים שהכי מושפעת היא בין הילד הצעיר לבין התינוק. כמו שאתם שמים לב, זה מתחיל בגיל 3-4 חודשים, ובטח אתם שואלות את עצמכם, מה קורה מהלידה עד 3-4 חודשים? אז, זה ירח הדבש שיש בלידת תינוק. הרבה פעמים שאנחנו באים ואנחנו נכנסות להיריון, ואנחנו ככה לקראת הלידה, ויש נורא חשש גדול מהרגע שאנחנו נחזור עם התינוק הביתה, ווואי, ואיך הילד שלנו יגיב לזה, ואנחנו בטוחים שזה יהיה אסון, ואז הוא שמח ומתרגש ונהנה ומאושר ומחבק את התינוק ואוהב אותו, ואנחנו אומרים, צלחנו את זה. אז כן, נכון, נראה ככה, אבל לא, זה משהו שמאוד מאפיין, אגב, כל מערכת יחסים, גם מערכת יחסים זוגית, יש איזשהו מין ירח דבש כזה, 3-4 חודשים, שאנחנו מין התאהבות כזאת, אנחנו מתרגלים למצב חדש, אנחנו לא מבינים עדיין שזה מצב קיים, ואנחנו פשוט מתרגשים מה חדש. ולכן בשלב הזה, בדרך כלל אנחנו לא רואים דברים מאוד חריגים, אנחנו רואים משהו מאוד טוב ושמח ונחמד, ואז חוטפים את המכה בגיל 3-4 חודשים, כשבעצם הילד הצעיר בעצם, האח הכי צעיר של התינוק, מבין שהתינוק הזה הוא פה להישאר, והוא פה לקחת לי קצת את אמא, או את אבא, או גם וגם, ואז בעצם מתחיל, יש משבר ראשון עם הילד הגדול יותר, האח הצעיר הכוונה. אז מה בעצם קורה ב4 חודשים כבר הסברתי? למה עד 9-10 חודשים? כי ב9-10 חודשים קורה עוד משהו. מה שקורה זה שהתינוק מתחיל בדרך כלל סביב 9-10 חודשים, הוא מתחיל להיות טיפה יותר פעיל, הוא יותר מחייך, הוא קצת ממלמל אולי הוא מתחיל אפילו קצת ללכת או לזחול או לעמוד, ופתאום יש איזושהי התלהבות סביבו. התלהבות שלנו כהורים, של סבא סבתא, של כל מי שבא, פתאום התינוק הזה מקבל תשומת לב, הוא כבר לא הדבר הזה ששוכב בעריסה וישן והוא חמוד וזה כמו בובה, זה פתאום כבר קצת יותר ילד, פתאום יש לי פה איזשהו מין מאבק על המקום שלי, ולכן סביב 9-10 חודשים, ובדרך כלל אנחנו נצפה בעוד איזשהו משבר אצל האח הגדול יותר. בגיל 1.5-2, התינוק הוא כבר לא ממש תינוק, הוא כבר יותר ילד, הוא כבר יותר משחק, הוא כבר, נכון שלא תמיד הדיבור הוא 100%, ותמיד המשחק הוא 100%, והמוטוריקה והכל, אבל עדיין מדובר פה בעצם בכבר משהו שהוא יותר אינטראקטיבי, אפשר יותר לשחק איתו, ואז כבר המריבות מתחילות מריבות יותר רגילות שאנחנו רגילים לראות בין אחים, ושם בעצם מערכת היחסים מתייצבת על מריבות רגילות, נאמר את זה ככה. אז זה בעצם האבולוציה. אז אמרנו בעצם מגיל לידה עד 3-4 חודשים, זה איזשהו ירח דבש. 3-4 חודשים, 9-10 חודשים, יש לנו, זה בעצם משברים, זה לא בדיוק האבולוציה, זה בעצם האבולוציה של משברים שיש לנו. בגיל 3-4 חודשים יש משבר ראשון, 9-10 חודשים, או בעצם מתי שהתינוק שלנו מתחיל טיפה יותר לעמוד, טיפה יותר לזוז, וכמובן לתקשר, ב1.5-2, כשהוא יותר אינטראקטיבי, כשהוא יותר ילד ויותר בקבוצת השווים נכנס פלוס מינוס לשילד היותר גדול. אז זו בעצם מערכת היחסים ואיך היא משתנה עם הזמן. המשולש, זה לא רציתי לספיילר לכם, ועמדתי בזה בגבורה, אז המשולש זה בעצם מדבר על אופי מערכת היחסים שיש לנו בין שני ילדים. בין שני ילדים יש איזושהי מערכת יחסים, אבל אנחנו אף פעם לא יכולים להסתכל עליה כמערכת יחסים בין ילד אחד לילד שני. תמיד אנחנו צריכים לזכור שיש גם כן אמא בתמונה, או אבא בתמונה. אני מדברת על אמא, אבל זה כמובן נכון גם על אבא, בדרך כלל אני יותר מדברת על אמא כי אם אמא מניקה, או אמא יותר המטפלת העיקרית בתינוק, אז הרבה פעמים הריבות הן על אמא, אבל זה לחלוטין גם על אבא. זאת אומרת, אתם יכולות לראות כל מיני מצבים שבהם בעצם יש מערכת יחסים מסוימת עם אמא, מערכת יחסים מסוימת עם אבא. כשנדברת על מערכת יחסים, זה לא של הילד מול אמא, זה שאתם רואים איזושהי אינטראקציה שונה בין הילדים כשהם עם אמא וכשהם עם אבא.
עכשיו, העליתי פה כל מיני שאלות שבעצם צצות כחלק ממה שקשור לקנאה ולמערכת יחסים בין אחים. נגיד, כשהם רבים, במי אמא תצדד, בודקים, בוחנים עם מי אמא תשחק יותר, מי אמא תחמיא לו יותר, תתן לו יותר מחמאות, מי חושבת שהוא יותר מוצלח. אבל מה בעצם מאחד את כל השאלות האלה? זה בעצם שאלה אחת מרכזית. זה בעצם שואל, את מי אמא אוהבת יותר? זה מלחמה על האהבה של אמא. כמובן שאנחנו כאימהות יודעות, ואנחנו יודעות גם כן להגיד, אני אוהבת שניכם הילדים שלי, ועדיין במעשים שלנו, לפעמים הילדים יכולים להרגיש אוקיי, אולי אמא אומרת שהיא אוהבת שנינו אותו דבר, אבל וואלה, אותו היא מצלמת יותר, לא היא מחמיאה יותר. כשאנחנו רבים, היא תמיד אומרת שאני אוותר לו. ואז במקרים כאלה, אנחנו באים, הילדים מרגישים שאנחנו יכולות להמשיך להגיד שאנחנו נבוא את שנינו אותו דבר, אבל אולי היא אוהבת יותר דווקא את האח שלי. אז זה מה שצריך לשים לב, שאנחנו מתייחסים בעצם למערכת היחסים בין הילדים שלנו. ואם אנחנו כבר הגענו בעצם למערכת היחסים, אנחנו מגיעים לתכלס, לקנאה. איך אנחנו נזהה אותה ומה אנחנו עושים איתה. אז נתחיל באיך לזהות אותה. אז לקנאה יש פנים רבות. אז אני רוצה קודם כל להתחיל ולדבר טיפה על קנאה רגילה, קנאה בעצם בין נגיד קולגות, בין חברים, בין אנשים שהם בעצם שווים לנו, בכל צורה שהיא. אז כשאנחנו מדברים על קנאה בין קולגות או חברים, או כל חברים, בין אנשים שהם בבני גילנו, אנחנו קודם כל בדרך כלל נסלוד קצת מהבדם שאנחנו מקנים לו. אנחנו לא תהיה שם, לא יהיה שם הרבה גם כן פרגון למי שאנחנו מקנים לו, ואנחנו לא נהיה חברים שלו. זאת אומרת, יכול להיות שאנחנו נהיה כזה מיודדים, במיוחד אם זה קולגות או משהו כזה, אבל אנחנו נרגיש ככה לא נעים, אבל אנחנו לא נגדיר אותו כחבר שלנו. אם אני מקנה לו, לא יודעת אם אני ממש ארצה לצא איתו בערב גם כן לבית קפה. וזה בעצם מה שזה מוביל לאיזושהי מסקנה אחת, שאנחנו לא כל כך אוהבים את מי שאנחנו מקנים לו. מה קורה במערכת יחסים בין אחים? אנחנו מאוד קרובים למי שאנחנו מקנים לו. באופן טבעי. זאת אומרת, גם כן אחים שהם מאוד מאוד מקנים, הם יהיו קרובים. אנחנו גם כן נפרגן, זאת אומרת, אנחנו הרבה פעמים תראו נגיד ילדים שבאים ואומרים, אמא תראי איך הוא עשה יפה, ובאמת הם באמת מפרגנים. הם לא מרגישים הרבה פעמים התחרות היא באה להם בצורה אחרת. וכמובן שהם חברים, זאת אומרת, הם רוצים להיות כמו מי שמקנים לו. יש פה איזושהי קנאה מסוג אחר, כי כמו שאמרנו, יש פה את המשולש שלנו, והקנאה לא נובעת מזה שהוא לקח לי, אלא כי אנחנו רוצים קצת להיות כמוהו. אנחנו רוצים לקבל את מה שיש לו, ובעצם אנחנו פשוט אוהבים את מי שאנחנו מקנים לו. וזה משהו שהוא מאוד מתעתע, אני רוצה שנייה להתעכב על זה, אפילו שזאת הרצאה ממוקדת. זה משהו שהוא מתעתע, כי הרבה פעמים אני פוגשת הורים שבאים ואומרים לי, תראו, יש פה איזושהי תופעה עם הילד שהוא עושה כך וכך, ואני אומרת, תקשיבו, יכול להיות שזה קשור לאח שלו, יש לו אח קטן, אני כן רואה שזה מתאים לי במודל לגילאים, וזה באמת יכול להתאים, ואומרים לי, לא, אבל הוא ממש אוהב את אחיו, הוא כל הזמן משוויץ בו, והוא מראה אותו, והוא אוהב אותו, והוא מחבק אותו, ומנשק אותו, ואני אומרת, זה לא קשור. הוא יאהב אותו, הוא אח שלו, הוא גם כן רואה שאוהבים אותו, זה משהו שהוא לא נשלט, זאת אומרת, אוהבים כי אנחנו אחים. ועדיין אנחנו יכולים לקנא. כי אם אנחנו אוהבים אותו, ואז אחר כך אנחנו ככה רואים בזווית העין, איך אמא מדברת עם הילד הזה, עם התינוק הזה, עם האח הקטן שלי, או הגדול שלי, זה לא משנה. היא מדברת איתו ככה בכזאת אהבה וכזה, והיא עליי צועקת וכועסת, או שאולי לא ירבה אומרת כל הכבוד לך, איך עשית, ולי כשאני עושה, היא פחות אומרת לי, אז זה לא שאני לא אוהב את האח שלי, אבל אני כן אקנא בו. אז זה משהו שחשוב לשים לב, שאנחנו מדברים על קנאה. אז מה עושים עם כל הקנאה הזאת בעצם? איך אנחנו מתמודדים עם הקנאה? יש לנו בעצם שתי גישות שאני בניתי להתמודדות עם קנאה. ניסיתי קצת לאפיין אותה, לא רק מבחינת מה עושים, אלא גם כן מתי עושים, למרות שזה דינמי, זאת אומרת, זה לא משהו שהוא חייב להיות רק זה או רק זה, אפשר גם כן לערב ולהרגיש את השטח ולהחליט. יש שתי גישות, יש את הגישה המבדלת והגישה המאחדת. נתחיל בגישה המבדלת. הגישה המבדלת בעצם אומרת שאני רוצה בעצם לתת לכל ילד את הדגש ואת החוזקות שלו. זאת אומרת, אני רוצה בעצם להעצים את הקשר שלי עם כל ילד בנפרד.
כמו שאתם מבינים, אני תמיד מדברת באמת על הקשר שלי מול הילד, כי אנחנו מבינים שהקנאה היא נובעת מקנאה לתשומת הלב שלי, ולא נובעת מזה שהילד באמת כאילו מקנא והוא צריך משהו שנשווה בעצם. אין פה מקום שאנחנו אמורים להשוות בין הילדים, זה לא שם. אנחנו אמורים לתת את תשומת הלב ולראות איך אנחנו משווים את הקנאה לתשומת הלב. ולכן אני אומרת שפה בגישה המבדלת אנחנו נדגיש את החוזקות של כל ילד בנפרד. מה זה כל ילד בנפרד? מה המילה בנפרד פה בעצם אומרת? זאת אומרת שאני לא אשווה באופן יחסי. אני לא אגיד שאתה מצייר יותר יפה והוא עושה, יודע יותר טוב חשבון. אלא אני אבוא ואני אגיד, אתה מצייר מאוד מאוד יפה. ואני אגיד למישהו אחר, לילד השני, אתה קורא כל כך יפה את הספר. זאת אומרת, אנחנו נבוא ואנחנו נגיד כל דבר, זה לא עניין של השוואה. לא חייבים גם כן להגיד את זה בסמיכות. זאת אומרת, אפשר לבוא ולהגיד, בנקודת הזמן הנכונה, לבוא ולהדגיש את החוזקה של הילד, נכון לסיטואציה. כשאנחנו רואים שהילד, נגיד, בא והוכין את השיעורים בצורה מאוד טובה ונכונה, ובלי טעויות, ובלי שאמרנו לו, אנחנו נבוא ואנחנו נחזק אותו ונשבח אותו על זה, וכשהילד השני יבוא ויראה לנו את הציור היפה שהוא צייר, אנחנו נבוא ואנחנו נפרגן לו ונגיד לו כמה נהדר הציור שלו וכמה הוא יפה. הדבר השני זה זמן איכות בנפרד. זאת אומרת, כן לבוא ולתת את תשומת הלב המרוכזת לילד, לבוא ולצאת איתו לבד לאיזשהו מקום, כשזה יתאפשר כמובן לצאת, או לשבת איתו ביחד לעשות לבד איזושהי פעילות משותפת בלי האח. אז זה הגישה המבדלת, כלומר, מבדלת להפריד, מפרידה. מתי זה נכון? זה נכון בעיקר כשיש איזשהם שינויים שדורשים, שיש איזושהי התרגשות, סביב אחד הילדים. למשל, הילד הגדול עלה לכיתה א', הילד הקטן, לא יודעת, קיבל איזשהו מדליה בגן על משהו. לא יודעת, משהו, כמו שדורש איזושהי התרגשות מיוחדת סביב אחד הילדים, וגורם לנו בעצם לבוא ומאוד מאוד להרים ילד אחד, ננסה לראות איך אנחנו יכולים לבוא ולהרים גם את הילד השני, ולגרום לו להרגיש שהוא לא נחות, הוא טוב בדרכו. הילד הזה קיבל את הבוסט שלו מהמקור החיצוני או מאיתנו, וגם אתה תקבל את הבוסט שלך. הגישה המאחדת אומרת בדיוק הפוך. אני רוצה עכשיו שאנחנו נבוא ונלכד את המשפחה, נלכד את הילדים. הדבר הראשון שאנחנו נעשה זה ניתן משמעות למיקום של כל ילד במשפחה. זה אומר שאנחנו מתאגדים סביב מטרה משותפת, וכל אחד נותן את חלקו. הדבר השני זה זמן איכות משותף. אני מדלגת, לא מסבירה לכם, אני אסביר לכם את המתי, ואז באמת אתם תבינו יותר טוב על מה מדובר. מתי זה בעיקר סביב שינויים, שסביבם אנחנו נדרשים יותר תשומת לב לאחד הילדים. גישה, הדבר הכי קלאסי, לידה של תינוק. נולד תינוק חדש. עכשיו אנחנו באים, אנחנו יכול להיות שיהיה קנאה אפילו בין שני האחים הגדולים, למשל. לפני שבכלל יש קנאה לתינוק, אנחנו בערך הדבש. במקום הזה אנחנו צריכים לבוא ולתת משמעות למיקום של כל ילד. הילד הגדול יכול יותר לעזור לנו, למשל, בתפעול של האח הקטן שלו. האח האמצעי יכול לבוא ולעזור לנו עם התינוק ולהביא לנו את החיתול כשצריך, או את המרוצץ כשצריך. הזמן האיכות צריך להיות משותף. למה משותף? זה אומר, אנחנו לא מפרידים אתכם. אני אימא גם שלך וגם שלך וגם שלך. זה מאוד מאוד חשוב, במיוחד סביב באמת הקנאה של לידה של אח קטן, במיוחד סביב תינוק, כי הרבה פעמים תינוק, בגלל שהוא גוזל מאיתנו כל כך הרבה תשומת לב, אז מה שקורה שהילד פשוט מרגיש, הילדים האחרים מרגישים שהם נדחקים הצידה. ולכן חשוב מאוד שהילדים יבינו שאני לא אימא של ילד אחד בכל פעם, אני אימא של כולכם ביחד. אני יכולה להיות אימא גם שלך וגם שלך באותו הזמן. מאוד חשוב. עוד דוגמה למתי אנחנו באמת יכולים, נכון יותר בגישה המאחדת, סביב למשל אם יש איזשהו ילד שעובר חלילה איזשהו ניתוח או משהו שככה שטיפה דורש יותר טיפול, זה גם כן מקום שאנחנו יכולים לבוא ולאחד את המשפחה
לתת לכל ילד איזשהו משהו שהוא יכול לתת ולעשות, וכמובן זמן נחוץ משותף, אם אנחנו מטפלים בילד, לבוא ולתת לילד השני, לבוא ולעזור לנו, לשחק באיזשהו משחק בלי לקום מהשולחן עם הילד, למשל מרותק למיטה כרגע באיזושהי תקופה, אם אני מניקה עכשיו, והילדה הקטנה שלי רוצה שאני אקריא לה סיפור, אני יכולה לקרוא לה סיפור כשאני מניקה, אין בעיה עם זה. זאת אומרת, לראות איך אנחנו באים ואנחנו לא מפרידים, אנחנו מראים שאנחנו יכולים להיות גם וגם. להתערב או לא להתערב, זו השאלה. זו השאלה? אז לא, זאת לא השאלה. השאלה היא, כשאני מתערבת, איך לעשות את זה נכון. ולמה זאת השאלה יותר נכונה? כי אנחנו בני אדם. אפשר להגיד, אני לא מתערבת, אבל אני יודעת את המציאות, ולפעמים אנחנו עייפים, ולפעמים כבר אי אפשר לשמוע את הצעקות האלה באוזניים, ולפעמים הם רבים, לפעמים הם מרביצים, לפעמים הם עושים דברים שאי אפשר לשתוק. לפעמים אנחנו רואות איזשהו חוסר אונים של הילדים, שפשוט אי אפשר לעמוד אדיש מולו, ואנחנו חייבות להתערב. ואם אנחנו ככה נחזיק את עצמנו ואנחנו לא נגיד כלום, אז יכול להיות שזה יתפטר לבד, אבל יכול להיות גם כן שזה לא יתפטר לבד, ואנחנו נתפוצץ. לא כדאי להתפוצץ, כדאי להבין מה אנחנו עושות, וכדי להבין מה אנחנו עושות, אני אשאל על הדרך שתי שאלות מרכזיות. שאלה מרכזית ראשונה, נניח שהילדים שלנו רבים על איזה משהו, רבים על איזשהו משחק. אז בעצם מה שאנחנו צריכים לשאול את עצמנו במקרה הזה, זה על מה הם רבים באמת. מה זה אומר? אני אסביר לכם דרך דוגמה, לא סתם בחרתי דובי, ביום הולדת של האמצעית שלי של שקד, לפני שנולדה ירדן, הלכנו לקחה לטויז אר אס, וקנינו לה, חיפשנו על מה היא רוצה, והיא בחרה דובי. והלכה עם הדובי הזה לכל מקום, כל מקום הלכה איתו, וזה הדובי שלה. אבל אני בהגדרה שלי אומרת, נכון, היא בחרה את זה לעצמה, זה לא אומר שלאחותה הגדולה, לנועה אסור לשחק עם זה. וככה יצא שנגיד שקד שיחקה עם זה, ונורא רצתה את הדובי, ואז היא עזבה אותו בצד. ונועה לקחה ושיחקה איתו, כי נורא התלהבה שהדובי הזה נמצא. ואז שקד בכתה, ואני כל הזמן אמרתי להם, לא, אם את עזבת את הדובי, מותר לשחק עם זה. כשהיא תסיים, היא תביא לך וכולי, אני לא אקדש עכשיו כל הניואנסים. כעבור כמה ימים, אני הייתי עסוקה, אני אפילו לא זוכרת במה, ובאמת היה את הדובי הזה, ושוב היה את הריב הזה. ואני שומעת ככה את בעלי מהצד, ככה אני מוציאה אותו, ככה לא טוב לפעמים, אבל אל תספרו לו יותר מדי. אז הוא בא והוא אומר, והוא התחיל להגיד, לא, נועה, תביא לה, זה שאלה. מה קרה אחר כך? יום למחרת, שוב היה ריב על הדובי. וברגע שהם ידעו, הבנות, שאבא פה בא ומצדד ואומר, הדובי הוא של שקד, אז היה פה איזשהו אינטרס. נועה רצתה לראות בעצם מתי אבא יצדד בפניה, בא. מה זה אומר בעצם? שוב, הריב הוא על תשומת הלב. הריב הוא לראות בצד של מי אבא יהיה. את מי אבא אוהב יותר, כמו שאמרתי בהתחלה. אז פה חשוב באמת שאנחנו נבין על מה הם רבים באמת. הם רבים על הדובי, אז שהם ידעו להסתדר. הם יכולים מאוד להסתדר. זה לא ריב שהוא ברומו של עולם. אפשר לבוא וגם כן לתת להם כלים, איך לבוא ולהתמודד עם זה, לבוא ולהגיד לו, אם הילד בא אומר לכם, הוא לא מביא את הדובי, לבוא ולהפנות אותו ולהגיד לו, מבקש ממנו שיביא לך. אם עד שני אומר, לא, אני לא מביא, להגיד לו, אולי תגיד לו מתי אתה כן תביא את הדובי. אולי תשחקו ביחד, לתת להם פתרונות. אוקיי? בעצם המטרה היא להבין שאנחנו פה לא מתערבים, כי אנחנו לא מתערבים כי זה לא ריב שהוא דורש התערבות, הוא דורש מקסימום באמת תיווך והסבר איך לתקשר אחד עם השני. השאלה השנייה שאנחנו יכולים לשאול עצמנו, זה דוגמה אחרת שנתתי, נגיד הילדים רבים על הטלוויזיה, ילד אחד רוצה לראות X, ילד שני רוצה לראות Y, פה אנחנו יכולים לשאול את עצמנו עוד שאלה. כמובן שהשאלות האלה הן באות ביחד, כן? אני נתתי שתי דוגמאות שונות שהן יהיה משהו מאוד מאוד בולט. אבל כשאנחנו מדברים בעצם על איך להתערב, צריך לשאול את שתי השאלות האלה. והשאלה היא פה, איך אני יכולה לתת להם כלים משמעותיים להתמודד עם דילמות דומות. מה זה אומר? הריב על הטלוויזיה הוא כאילו ריב שכביכול לא יהיה להם אי פעם בעולם, אלא רק עם האחים שלהם. אבל אפשר להסתכל על זה כשהם יהיו עכשיו בני 20 ובני 30, וירצו לצאת עם חברים, חבורת חברים, ואז הם ירצו ללכת לסרט. ואז אחד יגיד, אני רוצה לסרט הזה, ואחד רוצה לסרט ההוא, וההוא בכלל רוצה ללכת למקום אחר, לבאולינג או לפאב, או אני לא יודעת לאן. ואז אנחנו אומרים, איך אנחנו מתמודדים עם זה? אנחנו יכולים להמשיך לריב, אבל אנחנו יכולים להתחיל לחשוב מה האפשרויות שלנו.
לו הוויכוח לא היה על מה רואים בטלוויזיה, אלא הוויכוח היה על איזושהי יציאה בין חברים. מה אפשר היה לעשות? מה אני הייתי עושה כבן אדם מבוגר מול החברים שלי? הייתי יכולה להתפשר ולהגיד, טוב, לא נורא, פעם אני אתקשר ואני אלך למקום שאני לא רוצה ללכת, פעם הבאה אולי הם יתפשרו איתי. אני יכולה להגיד, אני לא רוצה פשוט ללכת, אז אני אשאר בבית ושהם יעשו מה שהם רוצים, אני אעשה משהו אחר, ואני יכולה לחפש איזשהו אולי חבר אחר לעשות איתו משהו. אז אלה בעצם האפשרויות, ודרך האפשרויות האלה, לבוא ולהפוך אותם לאפשרויות על הריב על הטלוויזיה. להגיד, אתם רוצים לראות שני דברים שונים? אז אפשר או שתתפשרו ותמצאו איזשהו משהו ששניכם רוצים לראות, או שאחד מכם ישחק כמשהו אחר, או שתראו בתורות או משהו בסגנון הזה. זאת אומרת, לבוא ולתת להם איזשהם פתרונות, מה הם יכולים לעשות, ושהם ימצאו את הדרכים ואת הפתרונות שלהם. כלומר, לתת להם כלים כדי שפעם הבאה הם יצטרכו אתכם פחות. טוב, לא פעם הבאה, זה בטח הם יצטרכו כמה פעמים של תיווך כזה, אבל אחרי כמה פעמים הם ילמדו לבד כבר איך לעשות את זה, ואתם תראו שהם כן, הם יעשו את זה עם חברים שלהם, שזה משהו שממש מגניב. ברגע שילדים לומדים איך בעצם להתנהל בתוך מערכת היחסים עם האחים, הם גם לוקחים את זה לחברים שלהם, וזה הדבר הנהדר של מערכת יחסים בין אחים. זה בעצם משהו שדרכו הם לומדים איך להתנהל מול בני אדם, ובגלל זה הם כן מערכת היחסים הזו היא כל כך מיוחדת, כי היא איזשהו מין מעבדת ניסויים שלהם. הם יודעים שלא משנה איך הם יתנהגו לאחים שלהם, אז בסופו של דבר הם שערו אחים, ולכן הם מרשים לעצמם, ופה המקום שלנו בעצם להיות הבית ספר שלהם למערכת יחסים, ולהסביר להם איך להתנהל בתוך מערכת היחסים. זהו, זה היה ממש הכי קטע שיכולתי, אז ידעתי שזה יהיה ממש על גבול החצי שעה. קודם כל, יש לכם זמן לשאלות אם אתם רוצים, אם שאתם רוצים אני משאירה לכם על המסך, אם אתם רוצים לעקוב בעמוד שלי, להצטרף לקבוצה, יש שם כן סורקים את הקוד, ויש שם את כל פרטי התקשרות אם רוצים משהו שהוא יותר אישי. אפשר לסרוק וזה פשוט ממש מייל וטלפון והכל. טוב, זהו, אני סיימתי. יש לכם שאלות? אפשר לכתוב בצ'אט ואפשר לדבר. לי אין שאלות, רק להגיד המון תודה על היוזמה, ושלקחתי מזה הרבה כלים. אני לקראת לידה, אז זה רלוונטי אליי מאוד. מעולה, אני שמחה לשמוע. כן, זה היה ממש מצוין, דנה, תודה. שנייה. אם את משהו ספציפית לקראת לידה, אז תדברי איתי, ואני אתן לך כמה טיפים ככה כלליים. אולי אפדש לי את זה איפשהו כתוב. נראה. אוקיי, תודה, אני אשמח. טוב. עוד מישהי רצתה? מישהי? רק רציתי להגיד שהיה מצוין, ומעורר מחשבה. שמחה לשמוע. תודה. בכיף. טוב, אז אם אין לכם עוד שאלות, אז אני אגיד לכם להתראות, נסגור את ההקלטה, וזהו.